טבלה מעניינת, שבה מופיע פעם אחת בתורה המשפט אויב ישראל, והמעניין ביותר שמופיע פה לצערנו ישמעאל והמלכי כידוע, הפלישתים, הפלישתינאים, שמהם סובלים ישראל הרבה, ולאחרונה רואים את ההתבטאויות של רוחני שמופיע פה גם, רואים את רוחני מופיע פה לאורך הטבלה, רוחני, כן, שגם מביע את שנאתו ויבזיתו לישראל. כן, טבלה מעניינת, אויב ישראל, המלכי, ישמעאל, פלישתים, ודום כיוון לצערנו, ורוחני ש... כפי שאמרנו, הביע את השנאה הזו, האיבה הזאת, בצורה מוחשת ביותר בימים האלה.